חזרנו. או שהישראלית הכי יפה באיטליה, או שהאיטלקיה הכי יפה בישראל. למורן אטיאס יש סרט חדש, נסעה לטוניס בתור האישה היחידה בקאסט של 150 גברים. יש לה גם עוד סרט אימה בדרך. כרגיל, היא מדגמנת ועושה טלוויזיה ומדורי הרכילות מדברים עליה. האישה לא נחה לרגע, קבלו לביקור מולדת את מורן אטיאס. טוב, מרפיד. את באמת נראית נורא. תודה, גם אתה. נוראי. קשה להסתכל עליך. אני מרגיש, אף אחד לא ביקש ממני, אני מרגיש שאני חייב לך התנצלות. כי אני קראתי על הסרט שאת עושה, ומישהו כתב באיזה מקום שאת מצטיימת שם בעירום, ועשינו פרומו, מורן אטיאס הצטלמה בעירום, התברר שזה לגמרי לא נכון. והחזבנו את כולם. א', שנינו ביאסנו עכשיו מלא אנשים שגם לא בטוח שפתאום... אבל זה מבאס אותך דברים כאלה שכותבים ואומרים ו... אני מעדיפה לשמוע את האמת. אבל מבחינתי זה היסטוריה, אני סולחת אותך. את סולחת, כן, אני מסתכל. הסרט צולם בתוניס, נכון? צולם בתוניס, בדוז. נכנסת עם דרכון ישראלי? כן. דרכון ישראלי, לוויתי די הסוכנת שלי, ואסיסטנטית שהיה, פחדתי מאוד. כן. אבל זה עבר יפה מאוד. עכשיו, הבנתי שחוץ משלושתכם אמרתי 150 גברים ושלושתכם? שלושתנו, אין כן, הם לא השתתפו בסרט, אבל רציתי גיבוי. אף על פי שהגיבוי הוא היה גיבוי נשי, וזה משך תשומת לב יתרה. אני חושב שכל השחקנים האיטלקים? כן. וטוניסאים. שחקנים טוניסאים וצורפתים. 150 גברים איטלקים וטוניסאים ואת? נכון. זה בטח עוררת, נקרא לזה, תשומת לב מרובה. היה קצת מביך בהתחלה בכל אופן, וגם מאוד מרגש, אבל בסופו של דבר כולם יראו כל כך הרבה רצינות לעבוד עם הבימאי הגדול הזה, עם המאסטרו האיטלקי, אז כך שזה עבר במהרה, אבל בהתחלה היה קצת איזשהו... וגם אמרתי שכולם חלו בדיזנטריה בערך חוץ ממך. טוב, כולם, האוכל, המנה היחידה ש... כמעט כולם. המנה היחידה שאכלנו שם זה היה קוסקוס. זה היה קוסקוס לצהריים וקוסקוס בערב, ובשלב מסוים הבמאי מצלם. מוטורה, הוא בן אדם ב-91.5. סופות חול, מסוקים, 150 אנשים ניצבים ושחקנים ראשיים בסרט, פצצות, מכוניות משוריינות, מוטורה, והוא בורח מאחורי מצלמה להשתחרר ממה ש... מאחורי השיח, הבנתי. בקיצור, אפשר להגיד שלשולים בטלוויזיה? בהחלט. כן, אז זה מה שהיה. לא כל הזמן אבל. אז זה היה כמעט רוב מהלך הסרט, אבל אני מודה לסבתא שגדלה אותי עם קוסקוס, כך ש... סבתא עזיזה היא מאיפה? ממרוקו. מרוקאי. עזיזה. זה אותו אוכל, עזיזה, לא, אני יודע. די מפתיע, מאיפה סבתא. עכשיו, מעבר לזה את עושה עכשיו סרט אימה? סרט אימה מפחיד מאוד. הבנתי. שזה, כן? זה מפחיד גם לעשות סרט אימה? אז אני חושבת שאני הייתי היחידה שבאמת פחדתי להצטלם בסרט הזה, כי עשיתי full immersion של כל הסרטים שדריו ארג'נטו עשה ב-25 שנים האחרונות. ובאמת, זה סרטים מפחידים בגלל שפסיכולוגית הם עובדים מאוד על הנפש שלך. זה לא רק להפתיע אותך מאחורי איזשהו שיח. זה יותר על הפסיכו ודי מפחיד. אז אני הייתי היחידה שבאמת חששתי, ועד היום יש לי סיוטים. כן, מה קורה עכשיו? ואז אני רואה אותך בכלל, מתעצם. אני בכלל אימא. תגידי, את מה, עושה מוב החוצה מטלוויזיה למשחק? לאט לאט. אני עדיין מנחה באירועים מסוימים, יש טקסים שאני כן מנחה באיטליה ולפעמים בישראל, אבל בעיקר הזהות שלי, אני רוצה לשמור אותה ולמסור איזשהו מסר חד משמעי שזה מה שאני רוצה לעשות, ולבחור דמויות מגוונות, וכך לפתח קריירה רצינית. יש הרי מצב שכל ישראלי שחי באיטליה הופך להיות אם הוא רוצה או לא רוצה להיות שגריר. עכשיו, את היית באיטליה, נגיד, מלחמת לבנון השנייה, היה גל אנטי-ישראלי ענק בכל אירופה, אני מניח שגם באיטליה, אז מה, את כל פעם מוצאת את עצמך מתגוננת ומסבירה ומתגוננת ומסבירה? זה גם כשאין מלחמה, אנחנו. מי שהחזית התקשורתית בכל אופן, לא בחזית, בחזית המלחמה, מוצא את עצמו עם שאלות שכמובן שואלים אותי איך זה לחיות בישראל, וזה הופך ישר לדיון פוליטי. בפלסטינאים ואיך אתם מדעים? ולמה אנחנו לא יוצאים מהטריטוריות, ומה קורה עם הגבולות, וכל מיני הצעות וביקורות שכל אחד מחליט שהוא יכול לתת. ואני למדתי שהדבר הכי נכון לעשות כשאני מדברת על המדינה שלי, זה תמיד לשמור, גם כשיש דלקה בגופי ואני שומעת אמירות מתסכלות ועוינות,
לשמור על נינוחות ולהגיד בצורה הכי נינוחה שיש והכי דיפלומטית שאנחנו עם שרוצה שלום, ולנסות להסביר את זה בצורה הכי, הכי מתונה והכי רגועה. כי אני לא רוצה להטיף פה ואני לא רוצה, אני בסך הכל מנסה להגיד בצורה עדינה מה שאנחנו, מי אנחנו באמת. יש, תפסתי, זה ביטוי יפה, יש דלקה בגופי. אפרופו דלקה בגופי, יש השאלה שאשתי הורתה לי לשאול. אני קראתי בזו, שאת לא עושה כושר כי זה משעמם אותך, ואוכלת מה שבא לך. אני הראתי בדיוק. כרגע רכשת לעצמך איזה 1.5 מיליון שונאות. לא, אז אוקיי, אז אני לא אוכלת, ואני חיה מהאוויר, וזה הכל, אבל... מה היא האמת? יש, אני לא עכשיו אראה לך מה מדלדל ומה לא. כן, כי הראתי... יכולה, אני אפנה פה את כולם בשמחה. אז טוב, תקשיבו. זה די משעמם אותי, אני לא ניסיתי. יש אירועים למשל כמו קמפיין בגדי ים שאני יודעת שאוקיי, אני צריכה להיכנס למכון ולאכול נכון. זה קורה פעמיים בשנה, אז זה רגעים ספציפיים בקריירה שלי ואחר כך אני עוברת הלאה. ובמשחק אני יכולה להשתעשע ולאכול. ולהיות, כן. והאמת שלאכול אוכל איטלקי, אני ממליצה לכולם, לא משמן זית. קראתי שזה גם מגן ממחלות סרטניות, אז... מעכשיו הכל מתמלא בשמן זית ואני מצדיקה את זה, והכל בריאותי. אנחנו אוכלים פסטות מסיבות, מסיבות בריאותיות. עובדה שאני שם 6 שנים, אני אוכלת פסטה בצהריים ובערב, וזה עדיין בסדר. לאבא שלי אין אותו אפקט, אבל... הוא אוכל את אותו דבר ו... הוא אוכל את אותו דבר ומשהו אחר קורה. אבל התבורכתי בגנים של אימא. זה החלק המצער. לכמה זמן את בארץ? אני טסה מחר, באתי במיוחד לראות אותך. באתי במיוחד לראות אותי, אנחנו שמחים. לראות את המשפחה בי. על, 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 על הדרך, תראי, תשמעי גם מוזיקה, כי גם לזה מתגעגעים בטח, למוזיקה ישראלית, לגמרי. נכון? שלומי שבת ופבלו רוזנברג, חברים כבר יותר מ-15 שנה. ויותר מ-15 שנה הם דוברת אנגלית מעל חלופה.